דבורה, אישה בסביבות גיל 50, בתולה, בודדה, מיוחדת, מגדת עתידות, אישה זריזה וחרוצה שחיה לבד, נמנעת מגברים, קמה בכל בוקר בשעה 7:26, לא מתאימה למסגרות, 5 גנים שונים, 6 בתי ספר יסודיים ועוד 4 עד כיתה ט', שבה החלה ללמוד בפנימיה, שם דווקא הצטיינה ומהר מאוד התחבבה על הצוות הבוגר, אבל אחרי 10 חודשים החליטה שזה לא מתאים לה ופרשה. הוריה עזבו אותה בגיל 2 וחודש. לכן לא נוהגת לתת אמון בבני אדם באופן בסיסי. כואב לך בגלל שפה יש חור, וחור גדול זה בגלל שבטח אתה אוהב הרבה מאוד ממתקים, ובין הממתקים הכי גרוע זה הטופי. טופי נדבק לך בשן ובסוף עושה לך חור, והחור הזה מגיע לך לטיפול שורש, ובסוף נצטרך לעקור לך את זה. אתה צריך לפתוח את הפה, ושאני אגיד לך אתה סוגר. בעדינות, בעדינות, לסגור, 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 ולא לזוז, תישאר ככה. השעה 9:30, והלקוח הראשון עושה צעדה בדלתה של דבורה. קבעת פגישה? לא, אבל הייתי חייב לבוא. לא, תיכנס. כן, יש לך מתן לאייפון? הנה, קל. תגיד, למה באת אליי? חבר אמלי. תגידי, מה את עושה בעצם? אני קואוצ'ן, אני בין עבודות. מה למדת? מה ההתמחות שלך? קריאה בשניצל. אני מכור לסוכריות אופי. בוא, תבחר. זה. זה? כן. אתה בטוח? זה? כן. זה? אתה רואה את הפס הזה? כן. זה מעיד על חוסר ענווה אצל אחיך הקטן.
אתה בטוח שאתה רוצה להיגמל? כן, כן, בטוח. טוב, ובכן, לפי השניצה שלך, אתה חייב להרוג את הבת שלך. זו הדרך היחידה. מצטערת. טוב, תודה רבה, תודה רבה, דרורה. 400 שקל. כל ערב היא קוראת משהו. על המדף בחדר יש לה 4 ספרים חדשים, שקנתה לפני שנה, 4 חודשים ויומיים. ממתינים בקוצר רוח שתקרא אותם. אבל היא לא. במקומם היא קוראת בכל יום ספר חדש שהיא מזכירה מהספרייה העירונית שסמוכה לביתה. ספר אחרי ספר היא מחליפה אותם. לכן לצערה, היא אף פעם לא תוכל להתפאר במדף ספרים כבד, שיציג עוד כמה אינטלקטואלית וחכמה. זוכרת שאת המכור לטופי? מה? נרדמת? כדי שאבא ייגמל הוא צריך להרוג אותך. מה את אומרת? אבל אני לא בטופים. את לקצור ואת לנטוע. אתה חמוד, אתה יודע? אני גם מנגן על תרבוקה. מי? שר האוצר. ים המלח. אם היית ירק, איזה ירק היית? לידי ביטוי. למה ניתן להם חצי מישראל? זובי. איך הייתה לך הרגשה להוציא אלבום חדש אחרי כל כך הרבה שנים? המשפחות שלנו נורא בחייניות, בעיקר גברים, אז כולם בחו. היית פעם עצוב? פעם גם לא ידעתי איך לייצר במבה. בוא נצייר. יאללה כבר, קוסומו, נמאס לי מהשטויות שלכם.
טוב, ביי. ביי.